היום אני לא אעשה יוגה. למה לא? לא, האמת שעשיתי אתמול, ועשיתי ביום שלישי, ואני אעשה מחר, כי אני חייבת להגיד לך שהיוגה שינתה את חיי בצורה בלתי רגילה. כל מה שאומרים עליה הוא נכון, כן. כל מה שאומרים עליה, אגב, אני לא שמעתי אדם אחד שאומר דברים אחרים עליה. של מה? שהיא משנה חיים. כן. היא משנה חיים. ולכן אנחנו מאוד שמחים לדבר על היוגה עם ניר חיים שקרוב. שלום לך. שלום, מה שלומכם? בסדר גמור, אתה גם מורה ליוגה, ואתה גם מפיק את כנס היוגה הגדול, שיערך כאן בסוף השבוע הקרוב, בקיבוץ עין שמר. נכון, בשישי שבת בעין שמר. מה זה אומר? כנס שקורה כבר הרבה שנים, האמת שזאת השנה ה-34, זה כנס עם הרבה תוכן, מגיעים כ-55 מורים, יוגה מכל הסגנונות, מכל השיטות, בכל הרמות. אז אתם צריכים המון אולמות בשביל זה. יומיים? כן, יש למעשה 7 מתחמים שפועלים במקביל, והתוכניה נבנתה ככה שכל בן אדם יכול למצוא את השיעור שמתאים לו, לפי הרמה שלו, גם אם הוא מתחיל ועושה את הצעדים הראשונים שלו בעולם של היוגה, וגם אם הוא מורה ורוצה להשאיר את ההוראה שלו ולהעמיק את הידיעות שלו. אז מה זה יוגה למתקדמים? מה אתה אומר? מה זה יוגה למתקדמים? יוגה למתחילים אנחנו יודעים. מה זה יוגה למתקדמים? קודם כל נראה לי שחלק מהמחשבה של היוגה זה כל הזמן להישאר בתודעה של מתחיל. אז ככה, יוגה למתקדמים זה לפעמים משהו שלא כל כך אוהבים להגיד, אבל יוגה למתקדמים זה מישהו שיותר, זאת אומרת שהוא כבר מכיר את כל התנוחות, מכיר את הדרך של היוגה, ויכול להעמיד פנימה לעוד רבדים, לעוד תשומת לב, לעירות יותר גדולה. ושוב, כמובן שבתוך העולם של היוגה יש המון דרכים והמון זרמים, אבל בסופו של דבר היוגה היא אחת, זאת אומרת הלב היא אחת, נשימה היא משותפת לכולם. בסך הכל זה יומיים מאוד מאוד מרוכזים, מאוד מאוד אינטנסיביים, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה נפשית. אנשים מגיעים לכנסים הללו? כן, אנשים מגיעים. זה לא לחוץ כמו שזה נשמע, זאת אומרת יש המון תוכן, אבל אתה בוחר איך לחלק לך את הזמן. יהיה הפנינג גם על הדשא עם דוכנים של אומנות, של מזון, של אוכל הודי, אוכל טיבטי, כל מיני דברים מעניינים. יהיה אוהל טיפולים שפועל לכל אורך היומיים האלה, שיציע טיפולים ללא תשלום, אז ככה שיהיה אפשר להירגע על הדשא. זה מקום מאוד נעים, הקיבוץ, יש עצים עתיקים והרבה דשא. ובסופו של דבר ההתכנסות הזאת היא מעבר לסדנאות עצמם, זה מפגש של הקהילה של היוגה, של המורים, של המתרגלים, אנשים שהולכים בדרך ומנסים ככה להרחיב את התרגול האישי הזה, כי בדיוק כמו שאמרת בפתיח היפה, היוגה באמת משנה את החיים. אתה מתחיל ללכת בדרך ואתה רואה שהדברים משתנים, בהתחלה זה בניואנסים קטנים, ואחרי זה אתה רואה שממש האורח החיים שלך הולך ומשתנה. איך היא שינתה את החיים שלך, אם יותר לי שאלה אישית? אז זה שינה את החיים שלי מאוד. אני בגדול התחלתי לתרגל אחרי שעשיתי תאונת דרכים עם אופנוע, וככה הייתי בכיסא גלגלים ובאיזה שיקום ארוך כזה. ולפני זה הייתי ספורטאי, הייתי כל היום בים וגולש והרבה ענפי ספורט. ופתאום זה לא יכלתי לעשות הרבה דברים. גיליתי את היוגה, הרגשתי שממש חזרתי הביתה וגיליתי שיטה שהיא למעשה מקיפה את כל החיים, מפילוסופיה, דרך הגוף והנפש ואורח חיים שלם, שהוא באמת משפיע כל יום. זאת אומרת, כל יום אני פוגש את זה מחדש, ואני לצורך העניין מתרגל יותר מ10 שנים, אבל כל יום זה מחדש, אתה פוגש את עצמך, וזה באמת, אני חושב שהמתנה הגדולה של היוגה, שהיא כל פעם מחזירה אותך לעצמך, משמשת כמראה מאוד מאוד מהימנה, מאוד אמיתית. ניר, אתה אומר שגלשת ועסקת בכל מיני תחומי ספורט, ואני מניחה שאחרי התאונה התמקדת בעיקר ביוגה. היוגה הצליחה למלא את הגלישה, את ענפי הספורט האחרים שעסקת בהם? הצליחה לבוא במקומם? לא, אני לא חושב שזה תחליף. אני חושב שזה היוגה מלווה את כל מה שאתה עושה בחיים, אם אתה אמן או איש עסקים או ספורטאי.
וזה לא בא להחליף, זה בא לקרב אותך לתוך עצמך ולתוך הדברים שאתה עושה, לתת לך תשומת לב לתוך הדברים שאתה עושה, ובאמת ביוגה פוגשים אנשים מכל הסוגים, וזה לא בא להחליף, אני עדיין גולש ככה ועושה עוד ענפי ספורט, אבל אני רואה איך זה גם מעצים ומשנה ומשפר את כל הדברים האחרים, ובאמת גם הרבה אנשים שמגיעים מתוך ענפי ספורט או מתוך אפילו גם ספורטאים מקצועיים, מביאים הרבה יותר תשומת לב ורגישות לתוך הענפים שהם עוסקים בהם, וככה גם מונעים פציעות, גם מתחברים לרבדים יותר עמוקים. יש המון חוקים רוחניים שאתה יכול לדבר עליהם הרבה בתיאוריה, אבל כשאתה בתוך היוגה אתה פתאום חווה אותם. למשל, אתמול פתאום עמדתי על הראש במשך איזה 2 דקות. 2 דקות? לא, כשהחלטתי שאני לא פוחדת ופתאום עמדתי על הראש בלי בעיות. זה משהו שהוא מאוד מאוד רוחני, הדבר הזה. זה מין חוויה כזו של איך שאתה תופס את המציאות, ככה בסופו של דבר היא נראית. וביוגה אתה חווה את זה נורא מדויק. תגיד, כל הזרמים השונים של היוגה, איך הם מסתדרים אחד עם השני? איינגר שמאוד פיזיים מול שיבננדה שהם יותר רוחניים וכו' וכו'? אז כמו שאמרתי קודם, באמת יש הרבה שיטות והרבה דרכים, אבל לא יודע, לצורך העניין באופן אישי אני תופס את זה כמו דתות, אתה יודע, כל אחד יכול ללכת בדרך שונה ולהסתכל על ההר מדרכים אחרות, אבל בסופו של דבר זה אותו הר ואותו גוף ואותה נשימה, אז יש אנשים שהם יותר מתאים להם יוגה דינמית, או יותר יוגה סטטית, או יותר נשימות, או יותר תנוחות, או בכלל רק לשיר ככה שירי דביקות ודברים אחרים. כל אחד פוגש את זה מדרכים אחרות, אבל בסופו של דבר אני חושב שהקרבה היא באמת אחת, וכמו שאמרת, אתה מרגיש את ההשפעות האלה בצורה מיידית. לפעמים ככה אתה לא יודע, יש לך איזו בעיה שאתה רוצה לפתור אותה, אז אתה אומר, אוקיי, בוא אני אעמוד על הראש איזה כמה דקות, ופתאום התשובה מגיעה, פתאום מתבהר לך איזה משהו, ולא עשית איזה משהו מיוחד, פשוט הסתכלת על הדברים בצורה שונה והנה זה קרה. אוקיי, כן, והנה זה קרה. אז זה קורה בסוף החודש, בסוף השבוע, סליחה, כן, אין ממש עוד שמר. יומיים. ואם אתם רוצים לרכוש כרטיסים לכנס, ייכנסו לאתר ארגון מורי היוגה, ושם תוכלו, איס יוגה זה נקרא האתר, זה www.isyoga.co.il, שם תקבלו את כל הפרטים. אני אפרד ממך באיזה ברכה? הום נמא שיבאיה. כן? כמו שאמר שמואל, תודה רבה לך. הום שאנטי. רק דברים טובים. לגמרי, להתראות ניר, ביי ביי. להתראות, תודה רבה.